להתחיל, אני רוצה להתחיל אולי. יש הרבה דברים שאני לא... הרבה דברים שעברתי אולי, שאני לא... מעדיפה שהם יישארו ככה... לא רוצה להסתכל עליהם בעיניים. לא רוצה להסתכל עליהם, כן. לא רוצה להסתכל עליהם בעיניים. להאמין שזה... זאת אומרת, נחיות עם זה ש... לא קרה, לא קרה, נמחק, כן. נמחק, לא היה. לא היה, ו... אבל זה הטראומות שיש במוח של הבן אדם, יש לו טראומה שהוא בורח ממנה. למה בן אדם לא שבר לו בשקט ולמה הוא לא מושר? כי יש לו טראומה מהעבר. כן. ולמה יש לו טראומה? כי הוא לא יכול להסתכל, כי הוא לא מצליח להסתכל לתוך הטראומה. הדרך היחידה לטפל בטראומה זה אם אתה מסתכל פנימה לתוכה ואתה אומר גם אם זה קורה עוד פעם, היית יודע להתמודד עם זה. עם אותו טראומה. לקבל את זה. לקבל את זה. גם אם זה יקרה עוד פעם. מישהי נגיד שנשאו אותה נניח, הדרך האמיתית היחידה לטפל בזה, אם עושים את זה עד הסוף, זה אם היא מצליחה להגיע למצב שמבחינתה, אומרת גם אם נשאו אותי עוד פעם, אני יודע להכיל את זה בלב שלם. זה הדבר הכי בעולם שיכול לרפא אותה מהטראומה הקודמת. אם לא, היא תמיד תהיה בטראומה, למה נשאו אותי, למה נשאו אותי. זה הדרך היחידה שיכולה לטפל בזה? כאילו, שיינסו אותה עוד פעם? לא, אני לא אמרתי שצריכה שיינסו אותה, אמרתי, צריכה להגיע למצב תפיסתי, שאומרת, מבחינתי, גם אם נסו אותה עוד פעם, זה בזה עוד פעם. אוקיי, כן, כן. כי אם לא, אתה עדיין לא סגור, לא סגרת את הפינה. אבל תראה, אני כן התגברתי על דברים כאלה, כי היו לי, לפני שהגעתי את בעלי, היו לי... נכון, בשני מודים שזה דברים קטנים. לא, לא, אבל היו לי, זה לא היה דבר קטן. אליעד, כי כשאני לפני שהגעתי את בעלי, היו לי מערכות יחסים עם אנשים. לא משנה, תקשיבי, תקשיבי, תקשיבי. מה הדברים שאת לא רוצה להיכנס לשם? לא מה הדברים שהתגברת. זה התגברת, כל הכבוד ו... אוקיי, הלאה. מה הדברים שאת לא רוצה להתמודד איתם? לדוגמה, ענייני תפיסה חברתית, ערך עצמי, לא יודע מה, פחדים בסיסיים יותר. פחד להיות לבד, לא יודע מה, דברים כאלה. יש דברים שאת מנסה לברוח מהם. כן, אני מרגישה כאילו שאני... שיש לי... לא יודעת אם זה פחד מאנשים, אבל... קודם כל, הפחד הוא אף פעם לא מאנשים, הוא מעצמך. הוא מעצמי, נכון. הוא מעצמך ביחס לאנשים. מה אני אחשוב על עצמי אם אנשים יחשבו על השם? כן. אז מה את מפחדת? שמה? קודם אמרת, אני מפחדת לגלות שאני, אני מפחדת לגלות בלקאוט, אני מפחדת... מה את מפחדת? מה? אני מרגישה שעשיתי סתם בתוכנית למה בכל ה... יש לי בעיה שאני מרגישה שאני אנטי-חברתית. אני לא... קשה לי, לא אוהבת אנשים. לא אוהבת אנשים. מצד שני, אני כן צריכה אנשים. אז כאילו כל הזמן... את לא אוהבת אנשים מסוימים, אני מניח. יש אנשים שאני מניח שאת מאוד אוהבת, שאת כן רוצה לוחיץ אותם. כן, נו. לא שאת אנטי חברתית, אנטי סוציאלית... כן, אבל מבחינה מאוד מצומצמת. כי הם רוצים חן בעינייך. כן, כן, כי לאנשים שאני חיה איתם, כן, כן. אז מה מציק לך? לא, אני מה מציק לך? ממה את מנסה לברוח? מהתמודדות עם מה? אתה יודע, אם אני מנסה לברוח. הוא רוצה לדבר אצלה, חבר טלפוני. כן. תספר לה משהו על עצמה שהיא לא רוצה לראות אותך. ומה אתה חושב שהיא מנסה לברוח? אוקיי, גם הוא בדילי. איזה אמת, אה? לא כמה... איזה אמת? לא היית רוצה לגלות. זה סתם דמיון שזה. תראי, איזה אמת לא היית רוצה לגלות אותה? איזה דבר לא היית רוצה שיקרה אף פעם? מה לא היית רוצה שיקרה? לא היית רוצה שיקרה? מה לא היית רוצה שיקרה? כן, איזה דבר לא היית רוצה לגלות שהוא נכון? איזה אמת לא היית רוצה לגלות אותה? שיש מוות. לא הייתי רוצה לגלות שיש מוות. שיש דבר כזה שיקרה מוות. אוקיי. כאילו לדוגמה, האמת שאומרת שבסוף מתים, אין דבר כזה במציאות שלך. את אומרת, לא, לא, זה שמועה, זה לא אמיתי. כן. גם את רואה בבית קברות מול עיניים, את אומרת, לא, זה רק חלום. כן. זה לא אמיתי. כן.
משהו כזה? כן. מה עוד? אתה מבין את הכוונה? זה כאילו... הכחשה עצמית. הכחשה. לא, מה עוד? למה את לא רוצה להסתכל למוות בעיניים? למה את מפחדת להזהירות שבסוף מתים? כי זה רע. זה רע. למה זה רע? זה להרגיש... כל זה לא רע, זה רע לך. יש אנשים שהם מנסים להתאמין, חושבים שזה יותר טוב. אוקיי. למה את מפחדת להסתכל למוות בעיניים? במובן שלא למה את לא מנסה להתאבד, למה את מפחדת להכיר בכך שבסוף מתים? זאת האמת שבסוף מתים? זאת אמת או שאתה? כן, לא, זה אמת. מהיבט מסוים זה לא אמת, כי אתה נצחי, מהיבט מסוים זה אמת, כי אתה יחסי. מהיבט שזה יחסי, בסוף מתים, יבוא יום, שאת לא תראית יותר. אבל יום, שאת לא תראית עצמך יותר. אולי תראית מישהו אחר בכלל. אוקיי. אז למה לפחד להסתכל על זה? למה? למה? כי זה עוד פעם, אני גם קראתי בספר, כי זה... לא כי קראתי בספר, מה יש בתוכך? כי זה נגד הרצון שלי. זה לא הרצון שלי. אני רוצה שדברים יהיו לפי הרצון שלי, זה לא לפי הרצון שלי. כאילו... זו התשובה לשאלה למה אני מפחדת לחשוב על המוות? למה את מפחדת? תביא תשובה מתוכך. למה את מפחדת? יש לי שאלה. אם אומרים לך שחיים לנצח, למה אני לא צריך לחשוב על זה? לא. למה שאת לא רוצה לחשוב על המוות? זה ההפך שלו. כי אני מפחד שלא יודעים מה זה, מה זה. שהיא תגיד את זה בשפה שלה. אני רוצה שהיא תביא מתוכה את התשובה. תביא את הכוונה. שלא שהיא תחזור על מה שאתה אמרת, אני אומר שהיא תביא. למה את מסרבת להכיר בכך שיש בסוף מוות? כי יש חוסר ודאות. ודאות לגבי מה? לגבי המוות. אז את לא מפחדת מה המוות, את מפחדת מה שאת לא יודעת מה זה. כן, יכול להיות, מהחוסר ודאות. אוקיי, שנייה, זה לא פחד מהמוות, זה פחד מכך שאולך תקשיב, את הולכת למקום שאין לך מושג מה קורה שם. כן. אוקיי, את מבינה את ההבדל? את צריכה לראות מה את מבינה, כאילו מהות וצורה. כן. מה את רואה פה? אני רואה שאני מפחדת מהרצון. מפחדת מה... עוד פעם. אוקיי, למה את מפחדת מהמוות? כי מה? כי זה חוסר ודאות. כי יש בו חוסר ודאות. ואז מה יכול להיות? ואז מה יכול להיות כשיש חוסר ודאות? אז יש חוסר ודאות. אז יש חוסר ודאות, כן. למרות? ואז כאילו שיש חוסר ודאות, אז אין... אין ביטחון, אין...